שלום גולשי סלאלום טק, אהלן דותן שכטר. היי, מה נשמע? טוב, היה לנו שבוע די סוער, אגב, כל הציוד הזה עזבו, זה פשוט ציוד ש... לא משנה. משהו שנשאר. כן, משהו שנשאר מה-90s בעליית הגג. בכל מקרה, היה לנו שבוע מאוד סוער, רצינו לעשות תוכנית יותר מוקדמת, לא יצא. היה לנו שבוע באמת סוער גם בקלאש הזה, בהתנגשות הזאת בין טכנולוגיה, בין התומכים הליברליים של הטכנולוגיה לבין ה... אתה יודע איך לקרוא להם, השמרנים, האולד מדיה, מגה אפלוג. נסגר. זה פשוט simple as that, מגה אפלוג. אחד האתרים הגדולים לדעתי של שיתוף קבצים. למה אתה עכשיו? זה לא רק חסימה של DNS, זה פשוט האתר נמחק או משהו, זאת אומרת... כן, הורדה של האתר עצמו, זה ממש הורדה של השרתים. עכשיו, מה ש... האתר מת! כן, אי אפשר לגשת אליו. עכשיו, וגם עצרו חלק מהאנשים שהפעילו את האתר. העניין הוא שמה שקרה שם זה לא היה... בניגוד למה שרוצים להעביר עם סופה ופיפה, כל החוקים האלה החדשים שרצים עכשיו, זה לא משהו שהיה מיידי, זה הגיע אחרי בסביבות שנה של חקירה של ה-FBI ודברים כאלה, שהתוצאה הסופית היא ההורדה של האתר. עכשיו, האתר עצמו ישב בעיקר ב... הוא לא ישב בארצות הברית, היה איזה שרת מסוים, או שרתים שהיו בווירג'יניה, אבל הרוב היה שם בניו זילנד. ניו זילנד, ושם, כן, ושם גם היה את המעצר. וולינגטון, אני חושב, לא? וולינגטון נקרא? כן, עכשיו... וולינגטון, זה... כן, אוקיי. עכשיו, מעניין שזה ממש הוריד את זה בעקבות כל ה... החקירה הזאת. עכשיו, היה את, האתר עצמו שימש לכל מיני דברים. היו שם גם קבצים שאנשים השתמשו בהם, לשמור שם קבצים שהם יצרו אפילו. גם אנחנו השתמשנו באתר בשביל להעלות לשם דברים שלנו, אבל מה שהתוצאה הסופית היא שהורידו את זה, כמו שניסו לעשות עם סופה. למעשה, אם, לא יודע אם כל כך אנחנו יכולים להיאמר לדבר משפטית, אבל למעשה מגה אפלוג טענו שהם פלטפורמה, זאת אומרת הם מאפשרים לאנשים להעלות קבצים, הם לא אתר נגיד כמו אני יודע מה, יוטיוב או דברים כאלה, זאת אומרת הם מאפשרים להעלות קבצים, זאת אומרת אתה יכול לקרוא גם לקובץ שלך, לא יודע מה, טיטניק, אבל יש שם תוכן שהוא תוכן, כן, שלך לגמרי, מה ששאתה יצרת. ובעצם הם מהווים פלטפורמה, והטיעון הזה לא עמד להם בעצם, זאת אומרת, הוא לא החזיק בבית המשפט, זה עובד את האתר הזה, זאת אומרת, השאלה אם אתרים כמו רפיד שייר ודומים, המצב שלהם דומה, או שפשוט בגלל שההגנה המשפטית של החבר'ה הניו זילנדים האלה לא עמדה להם, אז חלק מה, אבל חשוב להגיד, חלק מהטיעונים שעמדו בפני האנשים שהריצו את מגה אפלוד, היו שהם הם עודדו אנשים בעצם להעלות תוכן שמוגן בזכויות יוצרים, שהם בעצם שילמו להם כדי שיהיה להם יותר תוכן כזה. זאת הטענה נגדם. זאת הטענה, כן, זאת הטענה. אבל כמו שאמרנו, לא היה עדיין שום משפט, אבל האתר עצמו פשוט ירד מהאוויר. עוד לא היה שום... מה זה אומר בפועל? זאת אומרת, הם פשוט עשו אופליין לאתר שלהם, שאין, הוא לא נגיש, הורידו את ה... במקרה הזה, לפי מה שנראה, זה שהשרתים עצמם הורדו. עכשיו, אני חושב שהמידע עצמו הוא עדיין שם, אבל השרתים עצמם הם אופליין. פשוט אי אפשר לגשת אליהם. יש סיכוי שנגיד עוד כמה זמן הכל יחזור לקדמותו? באופן כללי זה, אתה יודע, זה אתר שמעלים אליו קבצים, אז כל מה שצריך זה את התשתית הזאת של להעלות קבצים. לא, השאלה אם כל התכני העבר יחזרו לרשת או שזה משהו? אני לא יודע אם יש להם מה המדיניות גיבוי
של מגה אפלוד, אבל אני לא בטוח שהם מגבים ככה, כן, שהם מגבים בצורה כך כוללת את כל הקבצים, אני לא יודע בקשר לזה, אבל בהחלט יש את התשתית הזאת יכולה לחזור, אבל כמובן יש הרבה אלטרנטיבות למגה אפלוד, ואנשים עדיין יכולים לעלות קבצים. כן, אבל זה מכה, אתה יודע, זה כמו, זה אגרוף כזה, זה נוקאוט, זה איזושהי מכה לכל הגישות הליברליות, שמשתף. כן, זה לא נוקאוט, אבל זה בהחלט, זאת מכה, כן, מכה מסוימת, אבל זה בהחלט לא נוקאוט. שם יקום דמו, הדוט קום יקום דמו. והמייסד, כן, והמייסד עצמו קוראים kim.com, אז איך שהוא זה כאן. אה, זה קשר? הוא קורא לעצמו כך, כן. אבל הוא נעצר גם, לא? כן, הוא נעצר בניו זילנד. אז אני יודע מה, נשא תפילה? או לפחות, כן. תראה, זה מאכזב הדברים האלה, אני... כן, בתור איש שמאמין בקופימיזם, זה בהחלט... זה בהחלט פוגע לי. פגיעה בדת, פגיעה ברגשות דתיים. זה פגיעה ברגשות דתיים שלנו. בהחלט. יש פגיעה בדת. כן, אני בטוח שהרבה אנשים בשוודיה שעוקבים אחרי, שמאמיני קופימיזם נפגעו קשות מזה. רק בוא נגיד, אני לא רוצה שאף, שלא יהיה שהידים של הקופימיזם, שאף אחד לא יעשה פיגוע התאבדות בבינג, ולא יהיה פיגוע... כן, שהבייטים פשוט יעופו לכל מקום, כן. האמת שהנה, כבר אנחנו מדברים על השהידים של זה, מסתבר שאנונימוס עשו איזושהי מתקפה על... מתקפת נגד. כן, בוא תספר על זה קצת, מתקפת דידוס נגד אתרי ממשלה, בעקבות הפגיעה במגה אפלוד, זה קצת, אתה יודע... זה מין, כן, זה היה מין איזשהו סוג של ריטליאשן כזה, שהיא מתקפת נגד שלהם. מתקפת, כמו שאמרת, מתקפת DDoS, שזה בעצם Distributed Denial of Service. רגע, בוא נגיד, הם כאילו כמה הם גרמו שאתה לא יכול לגשת לאתרי מוזיקה, נכון? של אתרים של FBI, Department of Justice, Universal Music Group, כל הרעים בסיפור הזה. כן, כמה אתרים די מרכזיים, כן. איך אתרים די מרכזיים, כן. אז בעצם... אנונימוס התקיפו כתוצאה הזה, גם כתוצאה מההתקדות של סטופה, היה לו באמת שבוע סוער, בוא ככה נמקד אותו, הכשיכו ב-18 לינואר, הכשיכו, ויקיפדיה הכשיכה את ויקיפדיה האנגלית, אפשר לגשת לערכים שם, וכתוצאה מסופה, גם יוטיוב אם אני לא טועה, לא, גוגל שמו צנזורה כאילו על הלוגו שלהם, וקישור לדרך פעולה, ליותר מידע על סופה, ו... ומקום לאנשים לגולשים להירשם, וגם אתרים כמו רדיט ווורדפרס גם היה להם משהו על זה. כן, היה אז בעצם, ומה שאני קורא בימים האחרונים, בזמן האחרון, נראה שיש איזושהי נסיגה בעקבות החקיקה הזאת, זאת אומרת, גם אובמה התנגד לזה אם אני לא טועה. כן, אבל... יש איזושהי חזרה, התקפלות, הם לא רוצים, כאילו החוק באיזה תהליך הקפאה כזו. כן, אובמה, הבית הלבן בעצם, הבית הלבן הצהיר שהם נגד זה לפני הבלאקאוט, אבל חשוב להזכיר שסופה הוא רק אחד מכמה חוקים שבאים... יש את פיפה, נכון? כן, יש את פיפה, שזאת הגרסה של, של, של ה-House of Representatives בתוך הקונגרס האמריקאי. סופה הוא בעצם של הגרסה של הסנאט. של החוק הזה. חוק אירופאי, נכון? יש כן, יש את אקטה. כן, יש חוק נוסף שזה אקטה, שזה גם... שזה משהו יותר, יותר, יותר עולמי, שזה גם שיתוף של ארצות הברית ביחד עם אירופה ואוסטרליה גם בסיפור הזה, וזה גם משהו ש... לתחושתי זה נראה לי פשוט ניתוק מוחלט של הפוליטיקאים מהעם שלהם, זאת אומרת מהעם, זאת אומרת זה ממש לא מטריד את רוב הציבור, ממש לא מטריד ענייני זכויות יוצרים, אתה יודע, מטריד אותם יותר החלוקה של הכסף נגיד, של הפנסיות שלנו, של מה שקורה עם כל הביילאוט, נראה לי זה קצת יותר מטריד את רוב הציבור בעולם, ולא כל הסטופ אונליין פרייבט, לפחות לאנשים, אתה יודע, יש אפשרות לראות איזה סרטים, כן, ממש זה... לא מטריד את רוב הציבור, וזה נראה לי ניתוק של הפוליטיקאים, אבל אנחנו לא תוכנות פוליטיקה, אנחנו תוכנות טכנולוגית, אז זה לא לעניין. אני רק חושב שאם יכול
להעיד, או באיזשהו אופן, שאני חושב שאולי הגדולה של האינטרנט, זה באמת שאנשים, שילדים, שיש להם רק אינטרנט ומחשב, ואנחנו גם מדבר על זה בהמשך, על מחשבים זולים, נטבוקים וכאלה, הם, כל האתרים האלה, מגה אפלו, בוא נהיה כנים, מאפשרים להם מבחינה תרבותית וטכנולוגית, לגשת, לתכנים, לקלאסיקות קולנועיות, ולסדרות טלוויזיה, ולהתחבר למה שמדברים עליהם בניו יורק ובלונדון ובמרכז, בכל העולם יכול לנהל איזושהי שיחה על אותם תכנים שאין להם, אין להם HBO ואין להם National Geographic ואין להם, ואין להם את הדברים האלה, הם יכולים לגשת. אתה יודע, יכול להיות שאני תמים וזה, אבל אני חושב... לא, לא, והרבה מהתוכן הזה הוא גם חוקי. הרבה מה, לפחות ה-user generated content, משהו, תוכן שאנשים פרטיים יוצרים רוב, זה מה שרוב יוטיוב מלא בו, ויש גם הרבה סרטים ישנים יותר שאנשים יכולים לראות בצורה חוקית, והרבה גם סרטים שנכנסים שהם under creative commons, שמאפשר לאנשים לראות אותם בצורה חוקית. הרבה מהתוכן הזה גם ייפגע בעקבות חוקים כאלה, כמו סופר ופיפה. ברור, נראה לי שברור לכל שיש פה איזשהו לוב מאוד גדול, שעוד פעם רוצים, אני חושב באמת אחד היתרונות הגדולים האלה של אתרים כמו מגה אפלואוד ויוטיוב, הוא מגה אפלואוד באופן כללי בכל האתרים האלה, זה באמת מאפשר לאנשים שאין להם את הכסף הזה לקנות את הדברים האלה, לגשת ולראות אותו. אז נכון שבהרבה מקרים מדובר בסרטים פופולריים ודברים, אבל בהרבה מאוד מקרים אחרים מדובר גם בתוכן שלאנשים האלה לא יהיה אופציה לרגשת אליהם, והפוליטיקאים האלה ששמים את זה כאילו כזה משהו נורא נורא חשוב, לא מבינים ש... אתה יודע, אני יכול להעיד גם הרבה אנשים שאני מכיר, שלמדו תוכנות דרך זה למשל, שלמדו, שבמקום לקנות את התוכנה, את פוטושופ ואת כל התוכנות האלה, למדו על לבד, פשוט הורידו את התוכנה הזאת בסיקור מסוים. כן. יכול להיות שגם אתה מכיר אנשים כאלה, לא יודע, אנחנו מכירים חלק, כן, אולי, שהם למדו את התוכנות האלה, תברו ידע מקצועי, זאת אומרת שהם לא יכולו לצבור אותו בשום מקום אחר, כאלה ספר, הם לא יכולים ללמוד אותו, ואם הם רצו ללמוד אותו, הם צריכים לשמור המון כסף למכללות ולטכנולוגיה, זאת אומרת, גם, אתה יודע, אני רק כמו איזה נביא זה, אבל באמת הדברים האלה עזרו לאנשים לרכוש ידע מקצועי, ידע תרבותי, ידע טכנולוגי, בחינם, כמו שידע ברמה התיאורטית שלו צריך להיות. ועכשיו איבדנו, לא אנחנו, אבל העולם, אתה יודע, מאבדים. מאבדים את מגה אפלואוד. שוב, אם אני רואה לאן הכיוון של האינטרנט הולך, אז באמת יש פה, ראינו את זה עם נאפסטר, נפל נאפסטר, אז באו דברים אחרים, ונפל זה, ושוב, יש, תמיד יהיה, אין חלל ריק, אין וקום. עכשיו, באמת החשש, והרבה אנשים אומרים שהחולת של האינטרנט, שוב, אני יודע שאתה לא מאמין בזה, אבל אולי תשנה את פניה, והיא תהיה מקום הרבה יותר סגור, ממה שהיא עכשיו, היא התחילה כאיזשהו מערב פרוע, ויכול להיות שהיא תהיה יותר סגורה, אני לא יודע, מה אתה חושב, שבאמת אנחנו... זה ייגמר כמו שנאפסטר נגמר, או שזה ייגמר בצורה אחרת? לא, לא, אני חושב שיש, יש, כן, אנחנו, אני, זאת אומרת, אנחנו רואים את ה, את ה, את המלחמה הזאת, והצד שבעצם שרוצה לסגור יותר ולשלוט באינטרנט, נהיה יותר ויותר אגרסיבי בשנים האחרונות, בגלל שהם רואים שיש תוצאות, תוצאות מוכחות שאנשים יכולים ליצור מהפכות דרך האינטרנט, לשתף את המידע ולארגן דברים וממש לשנות דברים דרך האינטרנט, וזה מפחיד אנשים מסוימים. שהידע פתוח לכל. אני באמת חושב שהחשש מלבד העניין הזה באמת של הזכויות יוצרים, שוב, אי אפשר לצלזל בזה, זה פרנסה של אנשים, אבל גם מגה אפלו, לפני הנפילה, ראינו אמנים כמו פאף דדי וזה, שפשוט אמרו, אל תורידו, זה עוזר לנו, אנחנו משתמשים בזה, אני... כן, זה נראה לי, שהמתווכים, המתווכים פה, יפריע להם מאשר האומנים עצמם, משתמשים בזה. בדיוק, ראינו את זה כבר, דיברנו על זה גם, על הדברים כמו רדיוהד ולואי סי קיי, שיש דרך אחרת, שזה לא חייב להיות, שכל החברות האלה, עיקר החברות האלה שהן בעד סופה ופיפה, הן החברות שרגילות לדרך הישנה, לדרך שלפני האינטרנט, שהנה, אנחנו מייצרים לכם את התוכן הזה, וזאת הדרך היחידה שאתם יכולים להשיג את התוכן, ואין שום דבר אחר. אבל אני חושב שלא דיברנו הרבה, ואני חושב שזה דווקא אלמנט מאוד חשוב, שתוכנות, שהמון אנשים יכולים לגשת לתוכנות, לרכוש באמת מקצוע, אני לא מגזים פה, הרבה אנשים רוכשים את הידע המקצועי שלהם,
בזכות האתרים האלה. זאת אומרת, זה נכון שזה פוגע בזכות יוצרים, ואפשר להגדיר את זה גם כגניבה בהרבה מהמקרים, למרות שאתה יודע, אני לא, בתור אנשי קופימיזם קשה לנו להגדיר את זה כגניבה, כי זה שיתוף למעשה, ואתה לא גונב, אתה לא לוקח באמת פיזית ממישהו. שוב, אני לא אקנת אתה יכול להסתכל על זה גם בצורה כזאת של אם האנשים האלה יכולים, אוקיי, להשיג את התוכנות האלה בצורה מסוימת, ללמוד אותם, להשיג מקצוע, ואחרי זה ללכת ולעסוק במקצוע הזה, ולקנות את התוכנות האלה בצורה חוקית, בגלל שהם צריכים את זה למקצוע שלהם. או גם לרכוש מקצוע, טוב. בכל מקרה, גם היה שבוע לא פחות סוער בישראל, התחלנו לדבר על דידוס, בואו רק לפני שאנחנו נדבר על דידוס, אז אני אתן את הזווית הישראלית של דידוס. מתקפת דידוס, עוד מעט מרחיב, אתה תרחיב מה זה בדיוק אומר. האקר סעודי, האקר סעודי עשה מתקפת על אתרים, על אתר אלעל ועל עוד כמה אתרים ישראלים. שוב, זה היה בעיקר להביך את ישראל, גם דיברנו על זה לדעתי לפני כמה תוכניות. הוא גם חשף כרטיסי אשראי וכל מיני כאלה. ואנונימוס עכשיו עשתה את זה לאתרי מוזיקה. ומה זה בעצם מתקפת דידוס? מה המשמעות? מה הפירוש? מה זה אומר? והחמאס עכשיו, החמאס קורא להמשיך לתקוף. זהו, אז דידוס, כמו שאומרת, זה Distributed Denial of Service Attack, המתקפה הזו, וזו דרך יחסית פשוטה לגרום נזק לאתר או למטרה מסוימת, לרוב זה אתר אינטרנט, אבל זה יכול להיות שרת או מספר שרתים. הרעיון הכללי הוא, בוא נתחיל מדוס, מתקפת דוס, זה denial of service, זה בעצם למנוע בעזרת התקפה של שרת, למנוע גישה מאנשים אחרים לשרת הזה. שזה לא פריצה, זה פשוט מונע מאנשים אחרים לגשת לשירותים האלה. זה כאילו יותר עומס. כן, ליצור עומס על השרת. עכשיו, מתקפת דוס זה denial of service, זה לא ההתקפה המבוזרת, זה פשוט מישהו אחד מתקיף. זה משהו שאולי זה היה לפני הרבה שנים היו עושים את זה יותר, כי זה היה יותר אפשרי, כי הרוחב פס היה יותר נמוך, אבל היום בגלל שיש לך שרתים מאוד גדולים, שרתים שגם כמה שרתים ביחד שמריצים אתר אחד, ואתה לא יכול, בן אדם אחד לא יכול להתקיף את השרת. עכשיו, מזה... הוא יכול, אבל זה יהיה קצת מעצבן. לא יעשה הרבה. זה לא יעשה הרבה. מניעת שירות מבוזרת, אני חושב. כן, הוא גם, הרעיון הוא שגם במידה הוא יתחיל לעשות את זה, הוא פשוט ייחסם, אפילו בצורה אוטומטית על ידי, כן, ה-IP שלו יכול להיחסם, וזהו, זה לא יעזור. בוא, רק מסתבר שגם המתקפה שזה הרבה יותר מורכבת, גם בישראל, מסתבר שזה לא רק שרתים ש... זאת אומרת, זה לא במובן פשוט של שרתים של ההאקר, זאת אומרת, הוא ישתלט בהרבה מקרים, ממה שאני מבין, יש מה שנקרא מחשבי זומבי. כן, זהו. איזשהו תוכנה או איזשהו משהו, ברגע של פעולה הוא מפעיל את המחשבים האלה, והם כאילו נכנסים לאתר. שזה מה שאמרתי שהייתה במתקפה הישראלית פה, שהם ניסו לחסום אתרי חול, אבל התברר שהמתקפה היא מתוך ישראל. אז בוא תסביר מה זה מחשבי זומבי, איך זה קורה. זהו, המחשבים, אוקיי, המחשבי זומבים האלה הם בעצם הם המחשבים שמותקנת בהם התוכנה הזאת, הווירוס או תוכנה שמותקנת שם, שתוכנה יחסית היא פסיבית בגלל שהיא לא דווקא עושה משהו, אלא אם היא מקבלת פקודה מרחוק לעשות משהו. היא רדומה במחשב. זהו, אז הזומבים האלה, כל מחשב זומבי שעליו מותקנת התוכנה, הם מרכיבים את הבוטנט, שזה בעצם הרשת הזאת של המחשבים הנגועים, בגלל זה הם זומבים. עכשיו, מה שקורה ברגע שרוצים להפעיל את המתקפת דידוס הזאת, הם שולחים פקודה אל כל המחשבים האלה, והפקודה הזאת יכולה להכיל את המטרה, לדוגמה את ה-IP או מספר תורת IP, והמחשבים האלה פשוט מתחילים לשלוח מידע, הרבה מאוד מידע, ולהעמיס על המחשבים, או על המחשב הזה, על השרת הזה. עכשיו, העומס הזה בעצם גורם לאנשים אחרים שהם לא יכולים לגשת אל השרת הזה. עכשיו, היתרון הוא... היתרונות על מתקפת דוס רגילה היא שזה בגלל שזה מגיע מכמה מחשבים שונים, היא כמובן שהעומס הוא הרבה יותר גדול, וזה מגיע ממלא כתובות IP שונות. ככה שאם אתה חוסם אחד, חסמת אחד, יש לך עוד אלפי או עשרות אלפי מחשבים שמתקפים את זה. יש דרך להילחם בזה? זה מאוד קשה, בגלל שזה כל כך הרבה מחשבים שונים. אפשר לעשות
אתה יודע, עד ששמים לב לזה, זה משהו שקורה עכשיו, ועד ששמים לב לזה, זה כבר יכול להפיל את השרת. עכשיו, זה קשה מאוד לחסום את זה, בגלל שזה זה, זה יכול להיות משהו לגיטימי, שאנשים פשוט מנסים לגשת, ויש פתאום עומס על השרת. אז זה קשה לפעמים להבדיל בין, אוקיי, זה משהו לגיטימי למתקפת דוס. האם אין אפשרות לשחק עם השרת שבו האתר נמצא? זאת אומרת, להעביר את האתר עצמו בין מספר שרתים, ברגע ששרת אחד נופל? זהו, יש, העניין הזה, זה נקרא לא... או פתרונות כאלה, אני הבנתי שזה מדלג משרת לשרת. כן, זה משתמשים בזה בשירותים גדולים, זה נקרא load balancing, זה בעצם העברה של העומס משרת אחד לשרת אחר, והשרת של, לדוגמה, הוא פחות עמוס, עליו בעצם ניגש הגולש אוטומטית, בלי שהוא יודע. זה פתרון? זה משהו שגם ככה עושים בשביל, אפילו, כמו שאמרתי, אפילו לעומס רגיל, ופתאום יש לך הרבה אנשים. לדוגמה, גוגל, מכל מיני פרסומים אונליין, יש להם בסביבות מיליון שרתים שמריצים את השירותים שלהם. עכשיו, כשאתה ניגש לגוגל, אתה לא דווקא ניגש לשרת אחד, אתה ניגש לאחד מתוך הרבה. כן, לשרת של הדוגמה הכי קרוב אליך, ככה אתה מקבל. אתה יודע, אם אתה ניגש מישראל, אתה מקבל שרת הזה, ואני ניגש מארצות הברית, ניגש, מקבל את השרת הזה. עכשיו, זה נעשה אוטומטית. עכשיו, זה קשה מאוד לחסום את ה... בגלל זה, זה קשה מאוד לחסום את המתקפות דידוס האלה, כי הן דומות לפעמים לפשוט לעומס רגיל. עומס שהוא משהו טוב, כי זה אומר שאנשים ניגשים לשרת שלך ורוצים את המידע הזה. אז בגלל זה... אבל הפתרון הזה של העברה בין שרתים הוא פתרון... הוא עוזר, והוא משהו שאתרים גדולים עושים כבר. אתה יודע, פייסבוק וגוגל וכל האתרים גדולים עושים את זה כבר, בגלל שזה, כמו שאמרתי, זה חלק מהפעולות הרגילות של, אתה יודע, שרת אחד לא יכול להחזיק, אז גם ככה עושים את זה. בשביל זה. אבל... זה עדיין, זה קשה להבדיל בין הדברים, זה חלק מהעניין שהופך את זה לקשה לחסום את המתקפת דידוס הזאת. הבנתי, אוקיי, בסדר גמור, למרות ש... אוקיי, אז בעצם אתה אומר שאין פתרון מוחלט, אבל אולי פתרון... כי אני אגיד לך, הפתרון שעשו בישראל, אני חושב, אפילו מגוחך, הם פשוט חסמו כל גישה מחול. כן, אתה רואה, זאת הבעיה, בגלל שקשה להבין. לא, אני חושב שהוא מגוחך ברמה, אפילו בתפיסה, זאת אומרת, זה כמו, שאתה יודע, יש לי פריצה לחנות שלי, אז פשוט אני אסגור את החנות. כן. אתה יודע, כאילו זה, כן. זה נשמע לפתרון לא הכי רחב, אבל בסדר, אתה אומר שקשה למצוא זה. לא, זה קשה למצוא בגלל שזאת כמות כל כך גדולה של מחשבים שונים וכתובות שונות, שזה קשה להבין מה לגיטימי ומה לא, זאת הבעיה. אוקיי, בוא נדבר, שבוע שעבר דיברנו שנחשף איזשהו מסמך של חברת סלולר הודית שמאפשרת גישת בקדור, דלת אחורית, שחברות כמו נוקיה, אפל, רים ועוד אחרים אפשרו גישת דלת אחורית לממשל ההודי. עכשיו הממשל ההודי, החברות הסלולר ההודיות טוענות שיכול להיות שהמסמך ההוא היה מזויף. כן, זה לא התבחתי בתיאור. זהו, זה בעצם כל העניין הזה התחיל חקירה של מארצות הברית לכל הנושא הזה, וזה מה שנמצא זה הממו הזה, המסמך הזה הוא בעצם, הוא כנראה... מזכר. כן, המזכר הזה הוא כנראה מזויף. כן. אוקיי, אבל האם יש להם גישת דלת אחורית? תראה, יש לנו, אנחנו יכולים להסתכל אחורה לפני חודשיים עם כל העניין הזה של קרייר איי-קיו, של כל המשהו ש... שהותקן על אייפונים, והותקן על אנדרואיד, והותקן על כל מיני פלאפונים אחרים, ובעצם הייתה גישה אחורית, גישת דלת אחורית, מסוים. שוב, לא שמעתי את המשפט האחרון? שזה סוג של משהו שהוא, זה משהו שהותקן על כל המכשירים האלה, ונתן גישה כזאת, שלח מידע לחברות האלה, ככה שזה ידוע שיש משהו כזה. אז יכול להיות שהמזכר הזה מזויף, אבל... דברים כאלה קיימים. גישה, זאת אומרת, אתה יודע. כן. למרות שאני רואה שאפל כחישה שהיא מאפשרת גישה לממשלה ההודית. זה כחישה את זה.
כן, לא, אבל במקרה הזה כנראה מסמך מזויף, אבל דברים כאלה קיימים, כי ראינו כמו לדוגמה עם קרייר איי-קיו שהיה את המקרה הזה. עכשיו, זה הכל תלוי עד כמה אנשים רוצים שליטה על החומרה שלהם במקרה הזה. אתה יודע, אם אתה הולך ואתה קונה מכשיר פלאפון שהוא עשוי מ-open source, אתה יודע, חומרה פתוחה, ואתה מתקין עליו משהו שאתה יודע שהוא open source, אז אתה יכול להיות יותר בטוח שדבר כזה לא קורה מאחורי הקלעים. אבל עכשיו, זה איזשהו עסקה עם השטן שאתה נכנס אליה, שאתה, אוקיי, אתה קונה את המכשיר הזה, אבל אתה לא יודע בדיוק מה קורה שם בפנים. להגדיר את אפל השטן, לא, כן. לא, בלי שמות, כן, לא רק אפל. טוב, סטודנט פיראטי מארצות הברית, סטודנט ששיתף, אין לי איך זה, טיווי שק, זה האתר שלו, הוא סגר לארצות הברית, הוא בריטי, הוא אנגלי, הוא סגר לארצות הברית, והוא תפוי לשבת 10 שנים בכלא על... ככה נראה, ככה הוא נראה. כן, על הרצת האתר. אנחנו רואים את זה שוב, זה משתלב עם גם מה שהתחלנו לדבר עליו, זאת אומרת, נראה שבאמת זה הולך להיות הרבה יותר קיצוני, אנשים הולכים לשבת בכלא להמון שנים, זאת אומרת, אתה יודע, היו גם מקרים בעבר, זה לא חדש, אבל כאילו זה נראה שזה, הם pushing the envelope, כאילו, אתה יודע, הם לוקחים את זה לקיצוניות של 10 שנים לשבת על שם קצים. כן, כשאנשים מקבלים על ניסיון לרצח כמה שנים, 3, 4, אולי 5 שנים, אבל מישהו ששיתף כמה קבצים, מקבל 10 שנים, זה בהחלט נראה בעצם. כשאני חושב על זה עכשיו, פתאום, אתה יודע, להתחיל ללכלך על פוליטיקאים, אולי עוד מעט יתחילו להאשים פוליטיקאים בזה שהם שיתפו את קבצים, אתה יודע, ואז נראה את, לא יודע מה, את אובמה או את ניוט גינגריץ' אומרים I did not share this file, אתה יודע, או משהו כזה. אולי זה יהיה המשפט הבא, I did not share this file. כן, אבל זה נראה שתמיד יש את ה... אנשים שלא יושפעו מהחוקים האלה, כמו שדיברנו על זה שסופה גודדי בזמנו לא, בגלל שהם עזרו לנסח את השפה בתוך הצעת חוק הזאת, הם הרשמי דומיינים לא היו מושפעים מהחוק הזה. אבל אתה יודע, גם את למר משהו, למר ספייט, כן. כן, אז גם הוא לא ממש השפע מהחוק הזה, לא נראה שהוא מוטרד מזכויות יותר. כן, אפילו שהיה את המקרה, אני לא יודע אם דיברנו על זה, שהיה בעצם באתר שלו, של למר סמית, הייתה תמונה, כן, דיברנו על זה בשבוע שעבר. אז טוב, בואו נדבר קצת על נורטון, מסתבר שהאקרים טוענים שיש להם את הקוד של נורטון, יש להם את הקוד של תוכנת האבטחה, נורטון. לא רק נורטון, נורטון וסיסטם וורקס ו-PC Anywhere, אבל נורטון זה הדבר. אוקיי, נורטון היא הכי גדולה, בעצם, אז מה המשמעות מבחינת עכשיו לקוחות של נורטון היא כמעט קטסטרופלית, זאת אומרת, יש... כן, זהו, עכשיו, חשוב להדגיש שזה... בואו נדבר, נורטון היא תוכנת אבטחה, אנטי וירוס, כן, משהו מאוד פופולרי, כן. כן. ואם למעשה הקוד הזה ייחשף בפומבי, כל ארכי-פארכי וכל נוכל אינטרנט יוכל... זהו. את וירוסים ש... עכשיו, כן. שנורטון לא תהיה אפקטיבית כלפן. בצורה מסוימת כן, כי זה הכל תלוי אם יש משהו, אם יש באגים בעצם בתוך הקוד מקור, כי יש... רגע, בוא נחזור שנייה אחורה, האקר טוען שיש לו את הקוד של קוד המקור של תוכנת נורטון, כן, אבל מסתבר שזה השתנה בהמשך, נכון? זאת אומרת, בהמשך הוא אמר שהוא לא הולך לעשות את זה. כן, אבל זה לא, זה לא שרק ההאקרים טוענים שיש להם את הקוד מקור הזה. סימנטק, החברה שמייצרת את נורטון ואת סיסטם וורקס וכל אלה, הגיבו לזה, ובעצם בצורה מסוימת אמרו שכן, זה נכון. אז זה לא שההאקר פשוט טוען שיש לו את הקוד, הקבוצת ההאקרים. יש תגובה מסימנטק, החברה שבעצם אחראית על נורטון. עכשיו, הפרצה הזאת הייתה... סימנטק טוענת שיש לו, שהקוד שיש. כן. הם פשוט מנסים קצת להרגיע את האנשים, וזה שהם אומרים, הפרצה עצמה הייתה ב-2006.
עכשיו הם מנסים להרגיע את האנשים, בגלל שאומרים, הקוד הזה ישן, וזה כבר פחות משפיע עלינו, וזה, הם אומרים, כן, יש להם את הקוד הזה, אבל זה משהו ישן. זה שהקוד אולי כבר השתנה, וכבר זה משהו שכבר לא ישפיע עלינו בצורה כזאת. עכשיו, זה גם במידה, וגם אם הקוד הזה היה חדש, יש אנטיווירוסים שהם קוד פתוח, ככה שגם אם יש להם גישה לקוד עצמו, אם הקוד כתוב בצורה נכונה, זה לא שפתאום תהיה להאקרים גישה לכתוב וירוסים שיוכלו לעקוף את זה. במידה ויש באגים, זה די סביר להניח שיש באגים, כי בתוכנות כאלה גדולות תמיד יש באגים. אז יש להם אפשרות למצוא דברים שיעזרו להם לעקוף את האנטיווירוס. או בצורה, במשהו נוסף, זה שהם יכולים למצוא דרכים לשפר גם את התוכנות הפתוחות, או מתחרים של סימנטק יכולים למצוא כמה טיפים לתוכנות שלהם, כמו מקאפי וחברות האלה. אוקיי, עוד קצת איזה עדכון בקשר לסופה. מסתבר שגוגל מדווחת ש4.5 מיליון אנשים חתמו על אנטי-סופה פטישן. רק אני חושב שיותר נכון לקרוא לזה סופה, זה נראה לי יותר נחמד מאשר אנטי-סופה. לא יודע, זה מה שאני חושב, סטופ אונליין פיירסי אקט. כי סופה זה בעצם סטופ אונליין. אז יהיה סטופ. ואני בעד, מה? זה נשמע יותר טוב, סטופ סופה, לא? זה יותר מתגלגל מאשר אנטי-סופה. טוב, עוד 4.5 מיליון שפתמו על העצומה, זה מספר עצום לדעתי. כן, גוגל יש להם הרבה מאוד אנשים שמגיעים לאתר שלהם. כן, יש להם גישה להרבה מאוד אנשים. וזה בעצם ראינו, זאת אומרת, ברגע שהם שמו את זה על האתר שלהם וויקיפדיה החשיכו את האתר שלהם, אז זה פתאום קיבל תגובה מהסנטורים ומהקונגרס האמריקאים, והרבה מהאנשים שתמכו בזה קודם פשוט עכשיו נגד זה. כן, התחילו לסגת והם בעצם נגד זה עכשיו. האמת שזה, תראה, לדעתי זה אומר המון על העולם התקשורתי והתרבותי שאנחנו חיים בו, שזה שינה צורה. זאת אומרת, פעם אם היית פותח טלוויזיה וזה, זה פורסם באתרים, זה פורסם באתרים הרי לפני בסופה, אבל ברגע שגוגל נקטה פה צעד ככה מאוד, גוגל, ויקיפדיה, נקטו פה צעד מאוד משמעותי של להכשיר את האתרים, פתאום הגיעה תגובה ואמרו, אוקיי, יכול להיות שאנחנו מסוגים מהעניין הזה, זה מראה את היחסי הכוחות גם בעולם התקשורתי שאנחנו נמצאים, זאת אומרת שאם גוגל וויקיפדיה ואתרים, שבאתרים שאנחנו חיים בהם בעצם, עושים החלטה כזאת, יש איזו משמעות גדולה לא פחות כל העניין הזה, התאריך הזה, ה-18 בינואר, בעצם התחיל ברדיט. רדיט הם יצאו באתרה הראשונה, אנחנו הולכים להחשיך את האתר שלנו ב-18 בינואר, ואתרים אחרי זה, ויקיפדיה אמרו, אוקיי, אנחנו מחשיכים איתכם, ומוזילה ווורדפרס וכל אלה הצטרפו להחשכה הזאת ב-18 בינואר. אגב, ובעצם, אם אני לא טועה, הגולשים הישראלים שמעו את זה לראשונה פה, אם אני לא טועה. יש סיכוי. יש סיכוי גדול, כן. היו פה הרבה דברים, אני חושב גם קופימיזם, אנחנו הראשונים שדיברנו על זה, לפני שזה עלה באתרים ישראלים. אבל אוקיי, אז בואו נדבר קצת על יחסי גוגל, ומה גוגל, שמאוד נגד סופה, מה היא חושבת על גניבה באתרים אחרים? או אתה יודע מה, אולי גניבה זה מונח חריף, אבל שימוש בתכנים של אתר קנייתי, נכון? אתר אפריקאי. כן. מה בעצם קרה שם? מה זה מוקליטי? מה זה מוקליטי? מה קרה שם עם גוגל? מה בעצם? מה החדשות משם? כן, מוקליטי חברה קנייתית ש... אתר קנייתי. כן, חברה ש... כן, שהם הריצו, יש להם... מסד נתונים שהכיל רשימה גדולה של עסקים מקומיים בקניה שהיה זמין דרך האתר שלהם ודרך פלאפונים, ומה שנראה זה שגוגל בעצם אספו את אספו בצורה מסוימת את כל המסד נתונים הזה של החברה הזאת, ואז יצרו קשר עם האנשים בתוך המסע הנתונים הזה, והציעו להם שירותים שלהם, של גוגל. ונתנו לבתי עסק האלה את הרושם שהם עובדים ביחד עם מוקליטי. אוקיי, זה נשמע יותר חמור. כן.
אז האמת שתראה, אפשר להגיד פה שגוגל שומרים על איזושהי קו אחיד, זאת אומרת, הם נגד סופה, הם נגד, אז הם גם נגד... כן, זה בהחלט נגד... זה החדשות, בוא נגיד את זה לכאורה, זאת אומרת, גוגל, מה גוגל הגיבה על זה? גוגל התייחסה לזה באיזושהי צורה? כן, שהם אמרו שזה... זה משהו שקרה והם מתנצים על זה, אבל זה משהו שבהחלט הולך נגד סלוגן שלהם של Do No Evil. אתה יודע שזה הסלוגן הרשמי של גוגל, שכן, זה כבר מזמן נראה לי לא... אני התלבטתי, למה קוראים לתן Do No Evil ולא אומרים Do Good או משהו כזה? אתה יודע, Do No Evil זה כאילו אומר, אנחנו הולכים לעשות קצת רע, לא הכל יהיה טוב, בואו נגיד את זה ככה. כאילו אנחנו לא הולכים להיות אכזרים, אבל אנחנו לא הולכים להיות ממש טובים. למה לא הולכים להיות? Let's do good things. כן, פותחים את, משאירים את הדלת פתוחה, אתה יודע, לאופציה הזאת. יש עליך $15 עכשיו? איזה קישור, ראית איזה קישור? כן, אני... כי אם יש לך $15, אז כנראה שעוד כמה זמן אתה תוכל לקנות מחשב לי, לא? נכון? כן, זה... זה בעצם לפטופ או שזה ממש מחשב לכל זה, דבר? לא, זה מחשב, זה כמו, זה בעצם, זה לוח שמכיל את כל, את כל המערכת הזאת, את כל המחשב הזאת, את כל המחשב הזה. זה כולל את המעבד ואת הזיכרון ואת כל זה. עכשיו זה בהמשך, דיברנו בזמנו על מה שקרה Raspberry Pi, שזה גם, mm-hmm. זה משהו מאוד קטן בגודל של כמו דיסק און קי, שמכיל את המעבד ואת הזיכרון ואת כל החומרה שאתה צריך בשביל להריץ את המחשב. עכשיו זה... כן, עכשיו זה... זה לא ממש המחשב, זאת אומרת, אין לי שם מסך ואין לי... לא. רסברי, אם לא טועה, היה לו שם את זה. לא, ברסברי פאי... נכון, נכון. לא, זה גם, זה משהו מאוד קטן שאתה יכול לקחת בכיס ולחבר אליו... לחבר אליו מחשב, זאת אומרת, מסך ומקלדת ועכבר וכל זה. עכשיו, כן, זה פשוט מתחרה. הדבר הוא, העניין הוא שגם, שזה מתחרה במחיר, וזה גם, כל החומרה היא חומרה פתוחה. היא תחת רישיון GPL, והיא חומרה, היא חומרה פתוחה לגמרי, כל אחד יכול לראות את הקוד מקור של החומרה, ולהתקן אותה, ולהוסיף לה, ולשנות מה שרוצים שם. וזה, כן, זה מיועד להריץ... לינוקס, אבל כמובן שזה יכול להריץ גם Windows או Hackintosh אם רוצים, אבל... GPL זה גנו, נכון? זה חלק מהגנו, General Public License, נכון? כן, זה אחד הרישיונות זאת אומרת, זה הרישיון הרשמי של גנו, וזה אחד מהרישיונות הכי פופולריים בכל האזור הקוד פתוח. זה, ויש גם את הרישיון BSD למיניהם, אז GPL כרגע הוא הרשמי, זה ה-GPL 3. כן, זה הרישיון הכי פופולרי באזור הזה, אבל גם רישיון BSD הוא יחסית גדול. אגב, אם אתם עוקבים אחרי הלינקים שלנו, שחלקם הגדול זה של דוטן, אתם רואים איזה אתרים הזויים, איפה נחפרים הדברים האלה, זה מאתר Ubuntu Vibe, אתה יודע. כן, מי שאתה יודע, מי שמפרסם, אנחנו נלך לשם. אוקיי, בוא נדבר קצת על... אנחנו ככה, זה השלב בתוכנית שבו אנחנו ככה מדברים קצת על פילוסופיה, תרבות דיגיטלית, תחום שאני יותר רוצה לדבר עליו, גם אתה רוצה לדבר עליו, אתה יודע, אתה מבין את התובנות. בעקבות השיחה על ה-Online Self, מה שדיברנו על האני מקוון, התחלתי לקרוא ידיעות על חיפושיות סייבורג וממש יצורים, כי אתה יודע, אינטליג'נס, artificial intelligence, AI, כן. תובנה מלאכותית, כן, משהו כזה. עכשיו הוא אומר, זה לא תובנה, ואומנם זה הרבה יותר אלמנט טכני, אלמנט טכני ומשחקים, אבל נראה ש... שוב, וגם בהמשך לשיחה הזאת שאמרנו שאנחנו יכולים בעצם לאחסן איזשהו אדם שלם בתוך זיכרון, בתוך טרה, נגיד טרה של בן אדם או כל מיני דברים כאלה, שחק כמו שאפשר לעשות את זה. אז אחד האלמנט שדיברנו עליו, שבאמת שאין מגע, זאת אומרת, אין מגע בין משתמשי האינטרנט, כרגע אין מגע. זאת אומרת, יש לנו מסכי מגע, אבל אין לנו באמת מגע אמיתי עם בני אדם. ויש באמת, כפה אנחנו נתקעים גם בתחום הרובוטיקה, בניסיון לאפשר את המגע הזאת בין המחשבים
לבין האדם, ואני כל פעם מסתכל על זה ואני אומר, אוקיי, יכול להיות שיש לנו מגע עם המחשבים, אבל אין לנו מגע עם עוד בני אדם, זאת אומרת, האינטראקציה עם בני אדם מוחלשת. זהו, והייתי רוצה לדעת, אתה יודע, מה אתה חושב על זה? זאת אומרת, באמת, זה הולך לכיוון הזה שאנחנו יותר מתחברים למחשבים ופחות מתחברים לבני אדם. זאת אומרת, הטכנולוגיה כבר לא מוצרת לנו, אתה יודע, פעם שיצאו את הטלפון, אמרו, וואו, מאפשר לי להתקשר לדוד שלי ופה ושם, וזה מקשר בין אנשים. עכשיו הטכנולוגיה נראה שהיא רוצה לקשר בין אנשים לבין הטכנולוגיה. כן, זאת אומרת, יש כל העניין הזה... אל תיגע באדם שמוכח, תיגע במסך, תיגע בזה, אתה יודע. כן, זאת אומרת, יש את ה... יש... התקדמויות קצת בקטע הזה, בעיקר מתחום השוק הפורן, כן, שלוקח את ה... שלרוב מאמץ טכנולוגיות חדשות די מהר. לגמרי, לגמרי. אז נתחיל ב-VHS, אם אני לא טועה, נכון? באינטרנט, יש להם אתר, אם אני לא טועה, פלייבוי, יש להם אתר, אחד הוותיקים באינטרנט. כן, כן. סיפור נורא מעניין עם sex.com, שאני לא יודע אם שמעת אותו, שהאדם אחד רכש את הדומיין הזה, להסתבך ומחר. כן, אז זהו, השוק הפורן בהחלט מאמץ את הטכנולוגיות האלה יחסית. יחסית מוקדם, וזה, יש כמה דברים באזור הזה שטכנולוגיה שהם מדברים שאולי, אתה יודע, העתיד, הכיוון הזה של, אתה יודע, ליצור איזה משהו שמתחבר ב-USB ומאפשר לך לעשות בעצם, אתה יודע, סייבר סקס בעזרת משהו שאפשר לגעת בו, אתה יודע, משהו ש כן, אבל זה בדיוק גם פה בעניין הזה, אני בדיוק נכנס לעניין הזה שבסופו של דבר אתה לא יוצר קשר עם אדם מסוים, אתה יוצר קשר עם מכונה, ובאמת בהתחלה הניסיונות של האינטרנט אתה, גם סייברסקס בימים הראשונים זה היה מול בן אדם. שוב, זה כל הקטע היה בעצם מול בן אדם או משהו כזה, אבל פה באמת הם מושכים, היה גם באמת, נכון, תערוכה לא מזמן של בלסווגס, טוב, איפה זה יכול להיות, איפה זה יכול להיות עוד? בסין סיני. לגמרי, אז תערוכת על רובוטית שעושה סקס, לא זוכר, שהיא כמו רובת מין כזאת, ובאמת אחד הדברים שנראה שהטכנולוגיה במקום לחבר בין בני אדם, היא מחברת בין טכנולוגיה לבני אדם, וזה מין איזושהי מגמה כזאת שהיא כאילו, אני חושב שהיא לא כל כך, לא כל כך נכונה, זאת אומרת, במקום לקשר ביני לבין, זאת אומרת, שאנחנו נוכל ליצור מגע, בני אדם יוכלו ליצור מגע דרך האינטרנט, אז אנחנו יוצרים מגע עם האינטרנט, עם המחשב, עם המוצר. מצד שני, יש גם את כל ה... וזה הופך את האני המקוון לאני מקוון שמדבר, אתה יודע, גם אז צחקנו על הבוטים האלה, שנראה שיחות מול בוטים, וכאילו זה הופך לזה. אנחנו הופכים עם הקלבר בוט, אנחנו כאילו הופכים את הבוט ליותר חכם, ואותנו ליותר טיפשים. כן, ומצד שני יש לך גם את כל העניין הזה שהאינטרנט מאפשר לאנשים, אנשים עם מחנה משותף ודברים שהם אוהבים לעשות, לפגוש אחד את השני לפחות אונליין, ואולי אחרי זה גם להעביר את הקשר הזה, אתה יודע, להיפגש בעולם האמיתי, אנשים שבלי האינטרנט לא היו נפגשים אף פעם. נכון, נכון, אני מסכים איתך לגמרי, אבל שים לב שעדיין יש פה את הגבול הזה בין קשר, כרגע היום הקשר המקסימלי בין בני אדם באינטרנט הוא מה שקורה ביני ובינך כרגע, לדעתי, אם אני לא טועה, אנחנו מדברים בווידאו, זאת אומרת, אתה רואה אותי, אתה שומע אותי, אנחנו מתקשרים, עדיין לא הצלחנו לשבור, זאת אומרת, האינטרנט עדיין לא הצליח לשבור את המחסום הווירטואלי, זאת אומרת, שיש מחשב, שיש משהו שחוסם ביני לבינך. אז נכון, הוא קיצר את התקשורת, הוא יצר תקשורת יותר מהירה, יותר זמינה, יותר מלאה, זאת אומרת, שיחות וידאו, זה תמיד נראה לי, זה משהו, תמיד דיברו על זה, שיחות וידאו, זה היה משהו כזה שאמרנו, יהיה לנו טלפון, יכול להיות את התוכנות עם התוכניות טלוויזיה שהיה בשנות הטלוויזיה. זאת אומרת, כן, שאתה מרים טלפון, ואתה רואה את הבן אדם מול וידאו, ותמיד היה מחשב מורכב כזה שאמרנו, לאף אחד לא יהיה את זה, מי צריך את זה וזה וזה, ואז פתאום נהיה סקייפ, אתה יודע, זה נהיה כזה, ואז אף אחד לא דיבר, לא חשש שזה כזה הישג גדול. טוב, זה עד שכל תחום הטלפורטציה התפתח, אתה יודע, ואז... ואז, בעצם גם מה שאתה אומר, אתה אומר, נכון, נוצר תקשורת עם בני אדם, אבל התקשורת האמיתית, הפיזית, המגע, עדיין לא הצליחה לעבור דרך האינטרנט.
ומה שכן מצליח לעבור זה בעצם כל התחום הזה של הרובוטיקה ומגע מזויף בעצם, מגע וירטואלי מול רובוט או בוט או בוט, סקסי בוט או whatever, אני לא יודע, זה נשמע לי כל כך זיכרון גורלי וכאלה, זה נשמע לי פסיכי, אבל אתה יודע, זה הקטע, גם בהקשר הזה, אז ראיתי, עשו איזו מתיחה לשדרנית בטלוויזיה שהיא צריכה ללקק מסך והיא תואמת טעם, אתה יודע, כל השטויות, אבל אתה יודע, לך תדע אולי. היה ניסיון של, אני חושב שזה היה בעיקר בארצות הברית, אני חושב, נראה לי בשנות ה-80 שניסו עם מה שנקרא Smell-O-Vision, שניסו בעצם להכניס ריח לתוך הקולנוע, וזה לא ממש הצליח. כן, אבל זה לא, אתה יודע, פה אנחנו לנסות להעביר כאילו זיוף של ה... של מגע. כן, זיוף של מגע, כן. אוקיי, טוב. יש פה עוד איזה אלמנט שאני כל פעם מנסה לדבר עליו, על האינטרנט באלוהים. האם האינטרנט זה... האם אפשר להגדיר את האינטרנט כאלוהים? זאת אומרת, בתור אנשי דת שמאמינים בקופרומיזם, למעשה אנחנו נמצאים בתור, לא באמת, זאת אומרת, אחד הדברים האלמנטיים, זאת אומרת אלוהים במובן המטאפיזי שלו, לא במובן הדתי, סתם הוא לא זה, שזה בא לי המחשבה הזאת עלתה דווקא מתוך השימוש של אנשים דתיים באינטרנט, ביחסי האהבה שנאה שהם אומרים, זה יצר הרע וזה משהו לא זה, ומצד שני הם כאילו פותחים אתרים ומעבירים דרשות ומבינים את הכוח העצום של הדבר הזה. הדבר השני שיצאתי ממנו זה באמת שאלוהים במובן הפילוסופי שלו זה דווקא הזולת, אני והזולת. אתה יודע, אלוהים במובן הזה זה מין איזו ישות עליונה שגורמת זה, היא נמצאת בכל מקום, אתה יודע, גם אינטרנט אם יש לך וי-פיי, היא נמצאת בכל מקום. זה משהו שאתה לא באמת יכול להחזיק אותו, אתה לא יודע מה זה, אתה לא יודע איפה המקום שלו, איזה... טוב, אתה יודע מתי התחיל האינטרנט, אני לא יודע מתי התחיל אלוהים נגיד, אבל אתה יודע מתי התחיל האינטרנט. אבל למרות שאם אתה יודע, אם אנחנו אתאיסטים, אז אנחנו יכולים לדעת להגיד שאלוהים התחיל, מתי שהתחילו בני אדם, אתה יודע, או משהו כזה. אז כאילו השימוש הזה באיזושהי, אתה יודע מה, אולי אלוהים זה מונח בעייתי להשתמש בו בגלל כל מה שדבק בו, אבל כישות נפרדת, זאת אומרת האינטרנט כישות שמכילה הרבה תודעה, crowdsourcing שאנחנו מדברים, תודעה של המון אנשים, איזושהי חוכמה של המון אנשים, ידע של המון אנשים, חוויות של המון אנשים, והיא ישות על-אנושית בעצם, כי היא באמת מאגדת כמה בני אדם. וזה הדיון שככה עניין אותי לדבר עליו, האם האינטרנט היא באמת ישות על-אנושית, זאת אומרת, בגלל שהיא מאגדת יותר מבן אדם אחד, אין מה לעשות, מסכימים על זה יותר מבן אדם אחד, זה יותר משני אנשים. מה? זה הרעיון, זה מסתובב. כן, אינטרנט עם בן אדם אחד זה קצת כאילו... כן, או מערכת פיר טו פיר עם בן אדם אחד היא מאוד מאוד בודדת. כן, אין מה לעשות עם זה. אז אתה יודע, גם בהקשר הזה באמת שכל היופי של האינטרנט זה באמת שהיא מערכת שהיא כאילו על אנושית, אבל על אנושית זה כאילו תופס את זה מימד אחר, אבל היא בעצם מארג של המון אנשים. וגם בוטים, זה אנשים ובוטים שחיים ביחד. אתה יודע, co-existence, בוטים ו... כן, זכויות שוות לבוטים. צריך להילחם בשביל זה. אתה יודע, באמת מעניין להתייחס לאינטרנט כמארג כזה של המון המון אנשים שיוצרים איזושהי תודעה... שוב, על אנושי או משהו כזה, זה מה שהייתי רוצה לדבר עליו, אני אף פעם לא יודע איך לדבר על זה, אבל צריך לשמוע נגיד דעות שלך בקשר לזה, בעניין הזה, כי זה נראה לי, אתה יודע, תחום כזה שלא הרבה אנשים נגעו בו. כן, זה בהחלט, אתה יודע, אפשר להסתכל על זה בצורה כזאת של, אתה יודע, סכום כל החלקים הוא יותר גדול. לגמרי. שזה בהחלט, בגלל כל השיתוף מידע הזה ששנייה ואף, אתה יודע, אף אחד מכל המשתמשים לא מחזיק את כל המידע הזה, וזה בהחלט כל אחד תלוי בדברים האחרים בשביל שתהיה גישה לכל המידע הכולל הזה. אז כן, אפשר להסתכל על זה בתור, זאת אומרת, זה משהו של אלוהים. כן, משהו שחי, איזושהי ישות כזאת, אם אתה רוצה להסתכל על זה בצורה... לא, אבל מה שגם דיברתי אז בקטע של אני המקוון, זה באמת שאמרתי שגם מלבד מה שאני עוצר,
מה שיוצרים עליי, שאין לי שליטה על זה בעצם, זה עניין של, זה כאילו מרחיב את הקיום הווירטואלי שלי. זאת אומרת, עכשיו כותבים עליי טוקבק, או מצלמים תמונה שלי ומעלים אותה, מישהו אחר צילם תמונה ומעלה אותה למקום אחר, מישהו משתף איזשהו קישור או דעה עליי, כותב, לא יודע, כאילו, משהו שמרחיב גם את האני מקוון שלי, הוא מורחב על ידי כל מה שנכתב עליי, על ידיי, וגם על ידי אנשים אחרים. כל מה ש... עוסק בקיום שלי אונליין. אגב, אם אנחנו מדברים כבר על אונליין, אז אני מניח שבן אדם שהקיום שלו הוא רק אונליין כרגע, סטיב ג'ובס, זה נכון להגיד שהקיום שלו הוא רק אונליין? או קצת מרושע, או שקצת מרושע? לא, אם הוא כבר נמצא, אז הוא נמצא ברשת, אני מניח. אני מניח שהוא חי ברשת. הלגסי, הלגסי שלו. זה עולם שכולו טוב, הוא לא... תראה, יש בזה משהו מאוד יפה, אני חושב שהרשת יכולה להמשיך לגרום לאנשים לחיות, אתה יודע, אין לי נמצא איפשהו ברשת. אין לי לדעתי נמצא איפשהו ברשת, אם אתה פונה ימינה ביוטיוב. לחיות בזיכרונות של האנשים ובזיכרונות של הרשת, כי לרשת יש זיכרון ארוך. לא, וגם באמת אני חושב שזה מקום שבו הוא אימורטליטי, כזה הוא אלמותי, אז בואו נדבר קצת על סטיב ג'וב, קצת חדשות מטופשות, אין מה להגיד, אבל כמובן חברה סינית רוצה למכור בובה של סטיב ג'ובס, ולדעתי מכרה אפילו את זה. זה מין חברה כזאת שמוציאה כל פעם בובות או משהו כזה, כמובן מאוד מאוד קלישאתי, עם החולצה השחורה ומשקפיים והזוסים, והחליטה לסגת מזה בעקבות... והם טוענים שהם פגעו ברגישות של משפחת ג'ובס, ואני מניח גם האיומים המשפטיים של אפל. כן, אפל... לא כל כך רגישים. כן, לאפל לא חדשים לסביבת בית המשפט. זאת אומרת, הם תמיד באיזושהי מלחמה משפטית עם מישהו. זה או חברות הגדולות, או יש להם עם כל מיני חברות קטנות על הפרת זכויות יוצרים, על הלוגו שלהם, דברים שהיה להם עם עיריית ניו יורק, היה להם משהו, עם כל הרעיון הזה של ביג אפל, ההתייחסות הזו שניסו לעשות איזשהו לוגו שם, והיה להם מה להגיד על זה, ותמיד אפל במלחמה משפטית עם מישהו, כי יש להם רגישות מאוד גבוהה לאימג' שלהם. המחלקה המשפטית שלהם כנראה. כן, מאוד עסוקים, המחלקה המשפטית של אפל עובדים הרבה, יש להם הרבה אוברטיים. אוקיי, נראה, טוב, מה גורם לטוויטר לכעוס, לציית נגד גוגל, שטוויטר מצייצת ממש חזק נגד גוגל פלוס, מסתבר ש... שגוגל פלוס מציפה מידע אישי, התחילה לא מזמן לתת מידע אישי, וטוויטר טוענים שזה יפגע בתוצאות שלהם, יעלימו תוצאות שלהם, אתה רוצה להרחיב על זה משהו? כן, זה פשוט, אני אפילו לא הייתי, אני לא ממש רואה אם זה בעיה, כי בסופו של דבר זה גוגל, זה המנוע חיפוש שלהם, והם נותנים עדיפות מסוימת לתוצאות חיפוש מגוגל פלוס, בגלל שהם רוצים לקדם את השירותים שלהם. זה כמו ש... אני חושב שבגלל שהם מונופולים, בגלל שהם מונופול, אז יש להם מגבלות, האם אני לא טועה, אני הבנתי שהם רוצים להגדיר אותם כמונופול בתחום החיפוש. כן, אבל עדיין יש לך, גם אפילו עד כמה שהם גדולים, עדיין בינג ויהו יש להם, אתה יודע, ובעיקר בארצות שונות, לדוגמה, בישראל, גוגל הם לא דווקא מספר אחד, יש את המקומי, וברוסיה יש להם מנועי חיפוש משלהם מקומיים, ובסין יש להם משלהם מקומיים. אז אני לא יודע אם זה נכון להגדיר אותם בתור מונופול, כי יש אזורים שהם יותר חזקים בו ויש פחות חזקים, אבל אני לא רואה שום בעיה עם זה שהם משלבים את התוצאות חיפוש האלה, בגלל שהם כבר יש להם תוצאות חיפוש מותאמות אישית. אם אתה מתחבר לגוגל, לחשבון גוגל שלך ומחפש, אתה תראה תוצאות שונות מאם היית מחפש בלי להיות מחובר. כי מראים לך תוצאות ספציפיות שמתאימות לך. האמת שזה, אני מסכים עם זה שזה באמת קצת התבחיינות של הרבה מתחרים, אבל אני חושב שבגלל שגוגל היא סוג של מונופול, אז עדיין צריך להתייחס לביקורת הזאת לא בזלזול. זאת אומרת, בגלל ש, אתה יודע, אני לא הייתי רוצה לחיות במקום שבו כל תוצאות החיפוש
זה על פי העדפה של גוגל, למרות שמצד שני, אני מחפש בגוגל, אז אני לוקח בחשבון שגוגל תקדם את עצמה. אבל בסדר, אז בוא נעבור הלאה. אתה מכיר את אתר פייבר? לא. אתה לא מכיר את אתר פייבר, מסתבר שזה אתר, האמת שאני מכיר אותו, שמאפשר לך לאנשים לשתף דברים שמוכנים לעשות בשביל $5. הוא חלק מהכלכלה מוזרה שאנחנו נמצאים בה, ואחד הנושאים שעלה פה לזמן האחרון, בוא נודה, די עלוב אני מחסן, בחורות שמוכנות למכור את הסטטוס, מוכנות להצטרף להיות חברות של אנשים מסוימים לתקופת זמן מוגבלת, כאילו בלי לשמוע, על מנת לגרום לאקסיט שלך או לחברה לקנה בזה. הן מעלות, הן תמורת $5, הן מוכנות להיות חברות פייסבוק. כן, הן יהיו חברות פייסבוק, הנה, I will be your girlfriend on Facebook, באתר פייבר. כן, קיצור, כל מיני באמת שטויות. כן, מסתבר שהן מוכנות להיות חברות של אנשים תמורת $5. אתה יודע, זה חוזר קצת למה שדיברנו, זה אולי העניין הפרקטי של האונליין סלף, זה ממש נכנס לפרקטיקה הזאת, זאת אומרת, כשאנשים אומרים, אוקיי, זה הולך לשם, אז בוא, אתה יודע, זה סוג של, יודע מה, זנות חוקית, או משהו, לא יודע איך, סוג של, אתה יודע, לא יודע איך להתייחס לזה, אבל כאילו אנשים שמבינים שזה המשחק, ואם רואים שיש למישהו חברים בפייסבוק, אז הוא יותר נחשב ויותר זה, זה המונח המעשי אני מניח של אונליין סלף, שאנשים מתייחסים לזה כבאמת המהות של הכל, והם צריכים להיות פופולריים ברשת החברתית בשביל להעלות את הסלף אסטים שלהם. ואם כבר הגענו, בואו נסיים קצת חדשות טובות. פייסבוק היא כנראה החברה הכי סטורה בארצות הברית. כן, מסתבר שכמה, אני אומר לך, יש עם האמריקאים עושים אנלייק עצבני כנראה לפייסבוק. אבל עדיין משתמשים בצורה די... לגמרי, אמריקאים זה אומה נפלאה אני חושב. הם יכולים לסנוע משהו ולאהוב אותו. בו זמנית ולשלם עליו המון כסף. אז מסתבר, כן, וול סטריט ג'רנל מפרסמים שפייסבוק, זה המשפט, היא החברה הכי שנואה בעולם. אגב, מסתבר שבישראל, אגב, די מחבבים אותה, ישראל לדעתי מוגדרת כאחת האומות הכי, שנמצאות, ששוהות הכי הרבה זמן בפייסבוק. אז ואני מוכרח לציין, זה לא טוב, זה לא משפיע על אנשים פה טוב, זה לא עושה טוב לאף אחד פה. אני מוכרח לציין, זה לא, אתה יודע, למרות שאני מוכרח שישראלים בפייסבוק, זה לא רוצה להיות פה גזען או לתת זה, אבל זה פשוט עובד ביחד, כי כל הקטע הזה של השכונתיות הזאת, ולדבר על ההוא ועל הזה, אתה יודע, זה בא מהקיבוץ. אני חושב שזה מה ש... זה מה ש... פופולר, שתורם לו פופולריות גם בארצות הברית, יש גם את ה... אגב, חייבים לציין שנראה שהסלידה הגדולה מפייסבוק נובעת בגלל הפגיעה בפרטיות. אתה יודע, אין ספק, אני חושב שבאמת פייסבוק הקצינה פה לחלוטין את הפגיעה בפרטיות, דיברנו על זה גם לא מעט, הם לקחו את זה לכמה שלבים, הם נתנו למעשה את הכלים שאתה תעשה לעצמך ביג בראדר, הם נתנו לך את הכלים, פשוט לעשות לעצמך את זה, וכך, אתה יודע, אני יכול להבין את האמריקאים, אתה יודע, אתה מרגיש את השנאה הזאת, נגיד, אתה מדבר עם אנשים, אומרים, יש לי פרופיל, אבל אני שונא את החברה הזאת, נגיד, זה תגובה שאתה שומע? לא מהרבה, לא, אבל אני פשוט רואה שהרבה אנשים משתמשים בזה, יכול להיות ש... הם משתמשים ושונאים את זה, לא יודע. לא, אתה גם נמצא, אתה נמצא מעט בפייסבוק. כן, אני לא חביב שם. אתה שונא, אתה פשוט שונא את זה, אתה שונא באדישות. כן, זה כלי טוב לשיווק, אבל באופן אישי אני לא מחבב אותו. זאת אומרת, אני לא... אגב, גם לשיווק, אני מוכרח לתת פה איזושהי הערה, אני לא בטוח ש...
שהוא stand alone, זאת אומרת שהוא ככלי לבד. לא, חלק מקמפיין גדול של שיווק במדיה חברתית. כן, כחלק מפעילות, כחלק מאסטרטגיית אונליין. אגב, אם אתם רואים את המדריכים שלנו, אני מוזמנים לשמוע שם קצת על זה. אז כן, אתה יודע, התחלנו במשהו, במה שקרה לרשת שלנו בשבוע האחרון, שחטפה איזה נוקאוט מגה אפלוד, וסיימנו עם זה שכנראה שהקהל מצביע, הקהל, אתה יודע, אני לא יכול להגיד שהוא מצביע ברגליים, אבל אני חושב שהתינה הזאת כלפי פייסבוק היא לא... היא לא לא מוצדקת, יש בה מן הצדק, כמו אני נקרא. פייסבוק מתחה את קווי הפרטיות לכלבים מאוד קיצוניים שלא הכרנו עם פייסבוק וגם לא הכרנו עם פרנסטר, אני חושב. ויכול להיות שגם אנחנו אז דיברנו, יכול להיות שהמגמה הבאה, שנת 2012 וזה, אולי זה שילוב של ג'אסטין טיווי וכאלה, יכול להיות שזה ילך לשם. אז איך אנחנו מסיימים את זה? לקראת מה אנחנו הולכים לשבוע הבא? מה סופן לנו? מה אתה... נראה ש... כן, עדיין יהיו את כל כמה אולי דיבורים על הצעות חוק בעייתיות, אבל... אוקיי. משהו אולי בכיוון הזה. אז בואו נסיים את זה. מקווה לדברים יותר אופטימיים מזה. כן, אני גם, אני מקווה שמגה אפלוד יקום, מקווה שיקום מישהו יגיד, אנחנו מכירים את מגה אפלוד. או אנחנו המגה אפלוד החדש. כן. למרות שבואו לא נתאמם, יש כבר מגה אפלוד חדש, רפיד ש... כן, כן, הרבה. מיליון אתרים. כן, הוט פייב, וכל החברה האלה הם, כן. או הוט פייב, נכון, שגם כבר הרגישו את זה קורה. אז בואו נסיים עוד שבוע אינטרנטי מגניב, ותודה שצפיתם בנו, ונתראות. נתראות.